אני אומר, במלחמת 73, כשהמצב בגולן לא היה ברור, די מתוח, אז ישראל בא אל המשרד, ישבנו לדמר, הוא אומר, בוא נלך לאכול, אני רוצה. הוא היה, כשהיה אוכל, היה מעלה מחשבות. אנשים אמרנו, בואו, בסדר. אנחנו מתכונים לרדת, אני מקבל טלפון מגולדה, שמבקשת שיבוא לחמש דקות אליה למשרד המשרד. והוא נכנס ואני נשאר מחכות. אני מחכה חמש דקות, ואני רואה חמש דקות, עשר דקות, עשרים דקות, חצי שעה. אני חושב שזה לקח סוף שעה. בסוף הדלת נפתחת, וישראל יוצא, ואז הוא אומר לי, תשמע, דבר כזה עוד לא היה לי. ואז הוא מספר מה, למה זה התארך בחמש דקות. מתברר שקראו לו, היו ידיעות לא טובות מהגולן, שהסורים מתקדמים ואנחנו לא מצליחים לעצור אותם. וכדומה, ובפגישה הייתה, היה גולדה, יגאל, דדו, משה דיין וגלילי. זה היה בעצם. ואז הוא אומר לי, משה דיין מגיע לדלת ומחזיק את היד כבר על הבריח להוריד. הוא אומר, כן, עיקר שכחתי, חשבתי שמכיוון שהמצב, אנחנו שמענו עכשיו חצי שעה את דדו, מצב הוא רע מאוד, שכדאי, היות ולא יהיה לנו הרבה זמן והרבה אפשרויות, שכדאי יהיה שנכין להפגנה גם להפגנה גם אופציה גרעינית. ואז יגאל וגלילי התנערו וזעקו נגד העניין הזה, אמרו שאנחנו יכולים לעצור ונעמוד, שבעצם המילואים שלנו רק בדרך לגולן, ויחסי הכוחות השתנו מהירות רבה, ולא צריך לעשות פאניקה, ואם נעשה את זה בכלל, זה הסוף של העניין. וגולדה, אחרי ששמעה, קיבלה את הדעה ואמרה לנו שתשכח מזה. עם המילים האלה? עם המילים האלה, תשכח מזה. זה דיין? כן. זה גם גלילי אמר, צריך לשכוח מזה. אנחנו נלחם קונבנציונלי, בלי שום שיתוף גורמים אחרים, ישירות או בעקיפין. טוב, אם זה מה שאת אומרת, אני מקבל.